אותך כאן למזוודה שלך. להתראות קוקילה. ביי. בוא נחזיר אותך לאט לאט למזוודה שלך. יש כל כך הרבה דברים שאפשר לעשות ואני אף פעם לא זוכר אותם. אז אני אגיד לך, יש לי רעיון. הבאתי לך משהו שיעזור לך לזכור. אתה יודע, אפשר לעשות כאלה כמו כרטיסיות של כל מיני דברים שעוזרים. למשל, יש אנשים, גם מבוגרים וגם ילדים, שעוזר להם להתעמל. להתעמל? לעשות התעמלות. אז הם יכולים קצת לשחק, להוציא אנרגיות, וזה יכול לעזור להם. מה עוד? יש כאלה שעוזר להם לחבק, כמו שקוקילה קודם ביקשה שיחבקו אותה. אז הם יכולים גם לבקש חיבוק, אבל אם אין לידם מישהו, הם פשוט יכולים לחבק. בובה למשל. למשל, כי בובה יכולה מאוד לעזור. אפשר גם לשתות מים. נכון, לשתות מים זה, לי זה מאוד מאוד עוזר. שאני מאוד מאוד בלחץ, אני שותה מים, המים נכנסים ככה, אני מרגישה שהם מרגיעים אותי. אפשר גם, למשל, לנשום עמוק. כמו שעשינו, אתה זוכר? עם הנר או עם הפרח? נכון, וכאילו שעשינו. אפשר גם לבכות. לבכות? מה, מותר לבכות? כן. אבל צריך להיות חזקים עכשיו, אסור לבכות. אתה יודע שלבכות זה לא מראה שחלשים בכלל. להפך, הדמעות הן כאילו, הן מנקות את כל האיכסה ואת כל הכעס, ולפעמים את הרגשות שלא נעים לנו. קרה לך פעם שבכית ואחרי זה הרגשת יותר טוב? תמיד. אז גם לי זה קרה. ולבכות, דווקא זה טוב לפעמים לבכות ולהוציא, ואחר כך מרגישים יותר טוב. מה זאת אומרת? גם לך זה קרה? מבוגרים גם בוכים? כן, גם מבוגרים בוכים. הם בוכים, ואחר כך הם מרגישים יותר טוב הרבה פעמים, כי הם מוציאים את מה שהם הרגישו בפנים, שקצת היה להם קשה. ויש עוד דברים שאפשר לעשות? אפשר לצייר, לפעמים. יש לך עוד רעיונות מה אפשר לעשות? אפשר לשתף חבר. נכון, כמו שעכשיו אנחנו מדברים על זה. או לשתף מבוגר, לא רק ילד, גם מישהו גדול יותר, אמא או אבא, או מישהו אחר שיכול לעזור. וגם, אתה יודע שלפעמים גם עוזר שנמצאים עם חברים ביחד, שאנחנו לא לבד, ולפעמים שאנחנו לבד, הנה כמו קוקילה שהיא רצתה להיות לבד, ודווקא זה עזר לה. כן. ויש גם כאלה שמה שעוזר להם, זה שמסבירים להם. אתה יודע שאני קראתי בעיתון אתמול, שילדה אחת, אני חושבת שהיא גרה באשקלון, שאבא שלה חזר הביתה, הוא ראה על המקרר שהיא כתבה כמה זמן לוקח להגיע מכל אחד מהחדרים עד לחדר הממוגן. וזה נתן לה, זה עזר לה, כי היא הרגישה שהיא יודעת מה לעשות. זה הסביר לה איך להגיע וכמה זמן, והיא הרגישה שהיא יכולה לשלוט בדברים האלה, וזה לא הכל קורה בלי שהיא יודעת מה קורה. זה רעיון מצוין. זה רעיון מצוין, לכתוב על המקרר גם את הדברים האלה שאפשר לעשות. זה רעיון. וגם כמה זמן לוקח להגיע למרחב המוגן. יש עכשיו הרבה מאוד ילדים שיושבים במרחב מוגן. יש אפילו ילדים שלא חזרו לבית הספר בגלל כל המצב הזה. אז מי שרוצה לשלוח להם פקס, או ציור, או מחשבה, או לכתוב אפילו תפילה, יכול לשלוח את זה למספר הפקס 03-6466-502. 03-6466-502, ואני אשתדל להראות כמה שיותר פקסים. סמדר, תודה רבה, עזרת לי מאוד מאוד, וניפרד כמו שנפרדים בחצר של פופיק בנפנופי ידיים, במצמוצי עיניים, ונגיד להתראות בעיניים. תודה, ולהתראות.